שלום, כולם הגעתם לערוץ טון ב-PC גיימר. היום אני רוצה להראות לכם את בין המשחקים הראשונים שיצאו, משחקי הוידאו הראשונים שיצאו בעולם, וקוראים לו פאקמן. ועכשיו אני רוצה להראות לכם את המשחק פאקמן. אני אסביר לכם קצת עליו. נעתה, לא יודע, זה נראה לי כמו צורת של בת, קוקיות וכל אלה, ואתה צריך לאסוף את כל הנקודות במגרש. מה שקורה, הם יכולים להפוך לכחולים כאלה, רק אם אתה לוחץ על הנקודות הכחולות. מה שקורה, בינתיים לא יכולים להרוג אותך אם אתה לוחץ על הנקודות הכחולות, כשהם יכולים. ואז אתה יכול להשיג נקודות חופשי, בלי שהם ירדפו אחריך בבלגן. כפי שאתם רואים, פעם זה לא היה כמו מחשב וכל זה, זה היה קצת שונה. כבר לא היה אפשר לשחק במקום ככה, ככה היו צריכים לשחק. וטוב שנשארו דברים כאלה. בקיצור, גם תוכלו לקחת, גם להוריד את המשחק הזה ולשחק פה באינטרנט. אפשר גם לשחק בו באיתר בכל מיני אתרים, אתם תוכלו לחפש אותו ולכתוב פאקמן ולמצוא אותו. אז כאן, אם אתה לא מצליח 3 נקודות, אז נפסלת במשחק ואתה יכול להתחיל מחדש. אז תודה שצפיתם בי ולהתראות.